בוקר טוב וברוכים הבאים לכל המשתתפים בכנס ליבי במזרח השני. אני אתחיל בהתנצלות על האיחור של הרבע שעה שאנחנו מתחילים בה באיחור, או אנחנו נתחיל לצאת בדרך. הכנס הזה, שהוא השני בסדרה, הוא אם ירצה השם ימשיך את הדיון בחקר תולדות יהודי המזרח, כדי להשאיר ולהרחיב את תחומי המחקר ההיסטורי היהודי, ולהשלים פערים במדע ובתרבות של יהודי המזרח. נמצאים איתנו כאן היום מיטב החוקרים, מיטב האישים העוסקים בדבר, וכבר יושבים מלפנינו גם חברי הפאנל הראשון, ואנחנו גם נציג אותם בהמשך. ברוכים הבאים גם לכם וברשותכם. מדינת ישראל נמצאת בשנת ה-70 שלה. מחקרים רבים עוסקים בהיבטים ההיסטוריים של השיבה לציון בדור האחרון. ברם יהדות המזרח המהווה אחוז ניכר משבי ציון ובוני המדינה, לא זכתה לתשומת הלב המחקרית, המדעית ההיסטורית, ופרשיות עליותיה והשתרשותה במדינת ישראל נותרו עמומות ובלתי מאורחות במלוא תרומתן לקיומה וביצורה של המדינה. עולי המזרח תרמו לבניינה של המדינה במזרחים רבות, המניעים הדתיים של העולים הללו ואוצרות התרבות שהביאו עמם לא תמיד הוערכו כראוי ולעיתים אפילו נדחקו לקרן זווית. גם מפגשי העולים עם המדינה ופניה השונות היו מורכבים ולעיתים קשים ביותר. כל הנושאים הללו טרם נידונו לעומק במחקר היסטורי וחומר רב ערך בכל הנושאים הללו טרם נחשף. תוך הערכת החשיבות החינוכית וההיסטורית של שיבת ציון, הכנס השני של סדרת ליבי במזרח שלנו היום יעסוק בחקר היבטים רבים ומגוונים של יהודי המזרח בשיבתם לציון למדינת ישראל. ההרצאות המדעיות יעמיקו בתחומי המחקר המגוונים של עליית יהודי המזרח והשתרשותם במדינת ישראל, ובהחלט יחשפו בפנינו אופק היסטורי ויתנו מקום של כבוד לקהילות ולפרטים שעלו. הכנס הזה עוסק במגוון הנושאים הקשורים לתקומת ישראל, הוא בעצם שילוב של שדה המחקר והחינוך, ובמהותו הוא גם מיועד להעצמת התודעה והזהות החברתית, שהמטרה והתקווה שלנו היא גם להגביר גם את המודעות הציבורית לנושאים חשובים התורמים לחברה ולמדינה. אם ירצה השם, בעקבות הכנס יפורסמו ההרצאות ומאמרים נוספים בכנס אשר יתרום לחקר יהודי המזרח בתרבותה וגם יעשיר את החינוך היהודי. הכנס מוגן על ידי מכללת תולדות ישראל בשיתוף עם האיגוד הבינלאומי למשפט עברי ובשיתוף עם הפיקוח על לימודי ההיסטוריה בחמ"ד. אנחנו מברכים אותם על כך, על השותפות הנאמנה הזאת, ובתמיכת עיריית רחובות ובתמיכת האגף לתרבות יהודית במשרד החינוך. אנחנו מקדמים את כולכם בברכה, ואנחנו מודים לכל המרצים בכנס אשר תורמים מזמנם ומחוכמתם. תודה לוועדה האקדמית של הכנס אשר גייסו וניפו, קראו ותקנו עד שהוציאו, אנחנו מקווים, סולת נקייה מתחת ידם. אנחנו גם רוצים להודות לאנשי הקמפוס, ראש הקמפוס יניב דוד וכל הצוות בקמפוס שטרחו על הכנס מבחינה לוגיסטית, תקשובית, תפעולית. ברשותכם מספר הערות על סדר היום. לכל אחד מאיתנו יש תיקייה שיש בה את המידע על הכנס. מושב הפתיחה ומושב הראשון התקיימו כאן באולם שאנחנו נמצאים בו. לאחריו אנחנו מציעים שתי אופציות, נתפצל לשתי אולמות מקבילים, שתי מושבים מקבילים, אחד מהם יערך כאן והשני יערך באולם 161 בקומה למטה, ושוב יש גם שלטים מכוונים. כיבוד קל ילווה את הכנס לאורכו, ובצהריים גם תוגש אם ירצה השם ארוחת צהריים קלה לכל המשתתפים. אנו מקדמים אתכם בברכה, מקווים לעמוד בלוח הזמנים ומאחלים כנס פורה, מעניין ומאתגר. לברכות, נשיא המכללה פרופסור יובל סיני, שהיה אמור להגיע להשתתף בכנס, התעכב בחול שלא באופן מתוכנן, והוא מוסר את ברכתו והתנצלותו. בסדרת הברכות אני מבקש להזמין את המלכים הנכבדים אשר יעלו לברך בזה אחר זה ברצף. הראשון פרופסור ישראל ריץ', רקטור מכללת אורות ישראל,
ולאחריו הרב פרופסור רון קליינמן, יושב ראש ישראלי של האיגוד הבינלאומי למשפט עברי, ולאחריו גברת בילה גליקסברג, מפמ"רית היסטוריה ואזרחות בחמ"ד. פרופסור ריץ', בבקשה.